לא לשתות. ענת, את בסדר. הנה, תשתי. תודה. בבקשה. ומי את? בואי נענה על זה אחת ולתמיד. לשתות או לא לשתות? את המים. כן. תראי, מה השאלה הזו בעצם? האם יש חומרים שנמצאים בתוך המים ויכולים להיות מסוכנים? כן. אז כדי לענות על זה, בואו ניקח דוגמה אחרת. What do we have here? מה למה אני מדברת אנגלית? I know it. אוקיי. אוקיי, סליחה. טוב, מה יש לנו כאן? יש לנו 5 בקבוקים, וכולם עם מים רגילים. What's the next step? We'll just take 1 drop of each water from each sample and just pour it onto the paper. עכשיו איזה צבע אני? הנייר בצבע כתום. סבבה. אוקיי. הצבע השתנה. אז מה קרה? זה ממש מהר ממש. נהיה כחול. ממש מהר. ממשיכים. אוקיי, ממשיכים. יש פה צהוב בתהליכי הפיכה לכחול חלקי, צהוב עם נגיעות כחול עדינות וכתמתם עדין. מה זה אומר? The blue one is from the water where we put fluoride in a really high concentration. אוקיי. And it turned blue right away. And in large concentrations, in high amounts, fluoride can cause damage. We're working really hard to develop sensors for different materials that are cheap and easy. The sensors that we are developing are specifically designed for the general population to be able to detect whatever they want in their own water, in their own drinks, and in their own food without any need to go into the lab. איך זה קורה? איך הדבר הקטנצ'יק הזה? מה קורה פה? On this paper, we have a chemical sensor. And within the sensor, there's a certain molecule that turns color when it identifies and recognizes the particular compound found in the solution. And so we can see by using this sensor within 5 minutes a change in color, which tells us whether the particular compound that we're looking for is in fact in the water or not. אוקיי, זה ממש נשמע לי כמו אנטיג'ן טסט. כן, נכון? כן. אז זה תראי, את antigen החומר test for like... for fluoride. אבל יכול להיות חומרים אחרים גם. איזה עוד שימושים יכולים להיות לחיישנים האלה? לחיישנים האלו יש הרבה שימושים. אם יוצאת לבר, יכולה להשתמש בחיישנים כאלו לדעת אם מישהו שם איזשהו חומר במשקה שלך שיוצאת. חשוב. כן. לזהות אם יש איזשהו זיהום במים בים. כל החיישנים האלו יכולים לחסוך הרבה, אוקיי, ולפתור בעיות של בזבוז מזון. וכל עוד שאנחנו יכולים לפתח חיישנים יותר מדויקים לאוכל, למשקאות, אוקיי, ולמים וכולי, אוקיי, זה יחסוך הרבה. אבל איך זה עובד? קצת כמו בדיקת אנטיגן, רק שבמקום לזהות מולקולות של קורונה, היא מזהה מולקולות אחרות. We can make sensors that are checking for and responding to a whole bunch of different materials that might be in your water. איך כל זה קשור למים שהשארתי בו? למים אוקיי, טוב. אז תשמעי, במקרה שלך, אנחנו דואגים לחלקיקים פלסטיקים קטנטנים שדלפו מהבקבוק הפלסטיק החד פעמי ונכנסים לתוך המים. קוראים להם ביספנולים, זאת השם. ביספנולים? כן, בדיוק. אם נניח את שותה את זה פעם אחת, אז זה לא נורא בעיקרון. אבל אם עושה את זה, נניח, אוקיי, הרבה פעמים, והרבה פעמים, אז אנחנו יש חשש כאן קצת לנזק. אז איפה אתם נכנסים לתמונה? אז אנחנו בפיתוח של חיישן על נייר קטנטן, שמצליחה לגלות אם יש בתוך המים חומרים הפלסטיקים הקטנטנים האלו, בדיוק באותו צורה שעשינו עם הפלוריד, ואם יש, אז יש שינוי בצבע על הנייר תוך 5 דקות. זה מטורף. ממש. וכמה החזון הזה עדיין רחוק מהמציאות? אז אנחנו ממש קרובים לחיישן לביספנולים. לפלסטיקים במים. לפלסטיקים, כן. לפלסטיקים במים אנחנו ממש קרובים לזה. מדהים. ממש. אוקיי, אז קודם כל, זו לא אמונה תפלה. אם שכחתי בקבוק מים ברכב ביום חם, יש חשש שחלקיקי פלסטיק מזעריים ידלפו אליו. והאמת היא שהפתרון הזה יכול לעזור לא רק לאנשים כמוני ששוכחים בקבוקים ברכב. אם רק יכולנו לדעת, ברגע שאנחנו שותים או אוכלים משהו,
אם יש שם משהו שיכול להזיק לנו. תראי, היה את המצב בארצות הברית שהיה עופרת שנמצא במים בפלינט בעיר שם במישיגן, ואחרי זה רק אז הם גילו שהעופרת שנמצא במים היה מסוכן להם. אז זה לא סתם עניין של נוחות. צריכים איזשהו דרך לזהות אם יש זיהום וצריכים כלים פשוטים ויעילים וקלים לכולם להשתמש בהם לבדוק. אני חושבת על כל הפעמים בחיים שלי ששתיתי מבקבוק חד פעמי מים וזה מלחיץ אותי. נראה לי את תהיה בסדר.